עכשיו כבר נגמרו גם מוצרי ההיגיינה הבסיסיים כמו סבון ושמפו. נוצרה אצלי בעיה בעור שלא הייתה לפני כן, בגלל המצב הזה. אני רוצה להזכיר לאזרחי ישראל, בכל פעם שאתם אוכלים משהו או שותים משהו, תזכרו אותנו השבויים, שלנו אין את ההזדמנות הזאת ליהנות מהאוכל ומהמים שאתם אוכלים או שותים. אני רוצה שכשאתם חושבים אולי לסגור את המעבר, על מנת להקשות על האזרחים הפלסטינים פה בעזה, אני רוצה שתחשבו עלינו, האסירים. על זה שאתם מקשים עליהם, אתם גם מקשים עלינו. שנה שלמה שיש פה מלחמה, שנה שלמה שהחיים שלי נמצאים בסכנה. החיים שלי נמצאים בסכנה בעיקר בגלל המאמצים הצבאיים שאמורים לשחרר אותנו. המוג'הידין של הג'יהאד האסלאמי שמרו עליי במגוון הזדמנויות והגנו על חיי. חלקם אפילו נפצעו וחלקם אפילו נהרגו בעקבות השמירה הזאת.